תכירו, זה ארי. בחור חתיך, קריזמטי, ואפשר להגיד שהוא החבר הכי טוב שלי. ארי הוא הבן זוג של נועה, ונועה היא החברה הכי טובה של מיקה. שתיהן התקבלו ללהקה צבאית, אבל בלהקה יש מקום רק לאחת. קדוש, אבא של מיקה, הוא הבעלים של המכולת השכונתית. כולם באים למכולת של קדוש. גם אמא שלי, חנקה, ומה שאמא שלי הכי אוהבת לעשות, זה להתווכח עם קדוש, על כל דבר. זה מני. החבר הכי טוב של מני, זה הפנקס שלו. אין דבר שהוא מחובר עליו יותר מהפנקס שלו. בעצם, אולי רק לדבי, היחידה שמצליחה להחזיק אותו קצר. דבי היא החברה הכי טובה של אלישה. היא ואלישה קרובים. אבל אלישה בכלל לא אוהבת בועז. וזה אני, גידי. השנה היא 1967, רגע לפני המלחמה, ואלה החברים שלי. ואיפה אני בכל הסיפור הזה? אני פשוט התאהבתי בילדה הכי יפה בשכבה. מיקה. מיקה שלי.